האולפן הפתוח, חברים, התחלנו, אנחנו כאן בחיקר הבימה בתל אביב. לא יהיה שידור חוזר מאתמול, אנחנו תמיד בלייב, תמיד עם דברים חדשים. והיום הגיעו לכאן לא מעט פעילי ימין, עשרות שהגיעו לכאן, גם החבר'ה של אם תרצו, שמתנגדים לאלימות ולאנרכיה, אנחנו נהיה גם איתם. ויש כאן משמאלי עוד עשרות של פעילי ימין, שהיום מבהירים לשמאל, שלא יסתמו לנו את הפה. בערוץ 20 לא יסתמו לנו את הפה. אין סיכוי, זה לא יקרה. אנחנו כאן כדי לדבר על ארץ ישראל, אנחנו כאן כדי לספר על הכל, להראות הדברים היפים שיש בארצנו היפה, שמתעוררת עם זריחה יפה באריאל, והולכת לקראת הערב עם שקיעה נפלאה בירושלים, יהודה ושומרון, ארץ ישראל השלמה, רוב העם היהודי מאמין ותומך בזה, רוב גדול. ביטוי לזה, אתם רואים כאן גם היום. הערב איתנו כאן אלי ציפורי, אלן, עוד אחד מהלוחמים, וגם היקירי, עורך הדין אביחי חג'בי, גם איתנו כאן. אנחנו נהיה כמובן עם כל הדברים, השאלות שלכם, עם כל מה שקורה בארצנו הנפלא. פתיח קצר, ואנחנו מיד מתחילים כאן בחיקר הבימה בתל אביב. חזרנו, חברים, חזרנו כאן בחיקר הבימה בתל אביב. אלי ציפורי, אלן, שוב. היי, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, אני רוצה ברשותכם רק לברך את אראל סגל, שחזר אלינו הביתה לערוץ 20, אחרי חוויה כזאת או אחרת בכאן, החליט אראל סגל לחזור לערוץ 20, חיזוק משמעותי, מאחלים הצלחה. עיתונאי חשוב בימין, ואני סבור שהוא עשה את המעשה הנכון ביותר והחשוב ביותר לעם ישראל, במיוחד גם בתקופה הזאת, גם לגיל ססובר הנפלא, הכוכב שמצטרף גם מול ערוץ 20. ערוץ 20 ממשיך לגדול, ויש כאלה שמתעצבנים, אבל לא הולך להם, אי אפשר לסתום לנו את הפה, אנחנו נמשיך ונתעצם בזכות עם ישראל היקר. אז אלי, קודם כל ככה כמה מילים. תשמע, אתמול עברנו כאן התקפה, אני לא חוזר על כל מה שכולם יודעים, כל מי שעוקב. אני הותקפתי, אחרים כאן הותקפו, עידית סילמן. המשטרה, דרך אגב, חוקרת את העניין הזה. אני מניח שגם יהיו עצורים בעניין הזה, ככל שאני מקבל עדכונים ממשטרת ישראל. ולפני הכל צריך לומר דבר אחד. יש כאן מראה, אנחנו רואים טוב יותר מאשר המצלמות. את התמונה הזאת של גדרות ששומרים על כלי תקשורת עם כוחות יסם, משטרה, כדי שלא יפגעו בנו. במדינת ישראל 2020, אלה שצועקים דמוקרטיה, עלק דמוקרטיה. זו התמונה שאנחנו עוברים כאן. ולפני הכל, לפני הכל, אני רוצה שוב, אני ראיתי אתמול את השוטרים, את שוטרי משטרת ישראל, שחוטפים כאן כללות. אני לא אחזור על הכללות האלה בשידור. לא ראוי לומר את הדברים האלה, שסבא שלי וסבתא שלי איבדו את רוב משפחתם בשואה, ואתם יודעים בדיוק על מה אני מתכוון, וצועקים לשוטרים גם בין השאר, שוטרים מסריחים, בועטים בהם, תוקפים אותם, והשוטרים האלה בולעים את הרוק, חושבים עוד שנייה, עוד רגע, ומטפלים באירוע. שמרו עלינו כאן, הצילו כאן אתמול חיים, הם עושים את זה גם עכשיו. צריך לומר, ומילה טובה לשוטרי ישראל. כן, אלי. אני רק טועה, למשל, אם היו חוטפים את המיקרופון לרביב דרוקר, או לאמנון אברמוביץ', מה היה קורה בתקשורת התעמולה בישראל? יומיים של ימי שידורים ארוכים, שקוראים לחורבן הדמוקרטיה, קוראים על חורבן הדמוקרטיה ועל פשיזם ועל איך מנסים לסתום את הפה לאנשים ששולטים בתקשורת. אבל כאן, אחרי ההתקפה הזאת, כמעט שום גינוי מאותה חבורה נאורה, וזה תמיד כך, חבורה נאורה, ליברלית כביכול, אבל בעצם רק רוצה לסתום את הפה. עכשיו בוא, אז אני אגיד לך, העידן הזה חלף. העידן הזה של סתימת פיות חלף, של איזה יושבים שם באולימפוס שלהם ומחליטים מי עיתונאי ומי לא עיתונאי, למי מותר להביע דעה, למי אסור להביע דעה, למי סותמים את הפה, למי ממררים את החיים, למי מרחיקים אותו, מחרימים אותו. העידן הזה חלף לו. יש פה תקשורת אלטרנטיבית, והחברים שם באולימפוס
לא מבינים את זה, עדיין לא מפנימים את זה שהמונופול שלהם או הקרטל שלהם של הדעות והתובנות הסתיים. זהו, הסתיים. כן, וצריך לומר חג'בי כאן לצופים שלנו שהקולות שהם שומעים היום זה בעיקר קולות של ימין עכשיו, קולות של ימין שבאו גם לתמוך כאן בערוץ 20 וגם פשוט מביאים מחאה, אנחנו רק נדבר עם החבר'ה של אם תרצו, הם פשוט מביאים מחאה על האלימות, על האלימות. אתמול מי שראה את התמונות חשב אולי לרגע שאנחנו נמצאים באיראן או בטורקיה, שפה פתאום באמצע הפיכה צבאית נכנסים לאיזה שידור ולוקחים לאיזושהי שדרנית או מגישה את המיקרופון באמצע. מי שראה את התמונות האלו הרגיש, לפחות אני הרגשתי ככה, כאילו אנחנו באיראן ובטורקיה. אני רוצה להגיד לך אלי משהו, הם מפנימים, הם יודעים בתוך ליבם, הם יודעים בתוך ליבם שחלף זמנם, שחלף הזמן של האדונות על התקשורת, שחלף הזמן על האדונות של הדעות, שחלף הזמן על האדונות של אינדוס דעת הקהל. ולכן אני אומר, ככל שיש מעשים כאלו, אני אומר כמה זה מחזק את צדקת דרכנו. אני מראה, אני חושב שזה מוכיח כמה הצד השני מבין שערוותם נחשפת, וכמה הם מבינים שהזמן שלהם חלף, והתקשורת כעת היא מגוונת. ולא יסתמו לנו את הפה, והגדרות האלו שאנחנו נמצאים סביבם, הם מזכירים לי תמונות, להבדיל, להבדיל אלפי הבדלות, לפני 70 שנה ו-75 שנה, אני לא רוצה להזכיר אפילו להגיד, אני אומר את זה במרומז, את מי שמו בתוך הגדרות. ולכן, פעולות כאלו מבחינתי, או פעולות שבאים ומפריעים להעביר עמדות אידיאולוגיות, נכונות, רצויות, על ידי ערוץ תקשורת, זה רק מחזק לי את העמדה שהם במצב קטסטרופלי. הם בלחץ. בלחץ אטומי. כן, הם בלחץ, אנחנו רואים את זה, כן. הם בהיסטריה מוחלטת. אתה נראה כמו שעודד בנקים עם המסכה הזאת היום. לא, אם אני אוריד את זה, אל תדעו. לא, הכל בסדר. לא, אין שם כיתוב של, אתה יודע, כמו דרוקר. כן. אפשר להיות בטוח. חזק, כן. אפשר להיות בטוח. אני אומר דבר כזה. ההגמוניה של האליטה התקשורתית הסתיימה, וזה מפחיד אותה, זה מבהיל אותה. כשאתה יודע, אני תמיד אומר לעולם הכלכלה, שיש מונופול או קרטל שנכנסת לתחרות, הוא מבוהל. הוא נהיה אכזרי יותר, אלים יותר, נקמני יותר, כי הוא לא מצליח להתמודד עם התחרות. וזה מה שקורה להם. זה מה שקורה כרגע. הם מבוהלים בדיוק כמו שמנדלבליט מבוהל. שמע, כשאנחנו חושפים פעם אחר פעם את השחיתות, את השקרים, שקרים, אין פה משחקים, את העבירות שמלבינים, אנחנו נדבר על יד בנרי, כי אנחנו לא שוכחים אותך, שלא תחשבי שאם יחשיבו לך, אז זה ירד מהפרק. לא, זה לא ירד לעולם מהפרק, לא אצלנו. אנחנו נדבר על כל הדברים, ואתם רואים גם את התגובות, זה התגובות, הם מדברים בדיוק על הדברים האלה, וכשהם רואים שהבלון שלהם חטף חתיכת פיצוץ, ולא נשאר בו, כל האוויר יצא, אין כבר כלום בתוך הבלון, הם בעצם, מה שנותר להם זה לצעוק. כי הרי הם נאחזים, בעמדות שלהם הם נאחזים בעגה המשפטית, מה שנקרא, במיליה המשפטי. הרי מה כל הטענות שלהם? שהמיליה המשפטי אומר כך וכך על ראש הממשלה נתניהו. שהמיליה המשפטי קבע, לפחות ברמה של הגשת כתב אישום, שראש הממשלה נתניהו ביצע עבירות. וכשהם רואים שהמיליה המשפטי, אלו שהם נושאים אליו את עיניהם, ככה הם נחשף את ערוותו, או שרואים שאותו מיליה משפטי מבצע עבירות, הם מבינים שהמצב לא טוב, כי אין להם למי, הם נושאים עיניים הרי ליועץ המשפטי, לליאת בן ארי, לפרקליט המדינה, וככל שאלו שלמעלה, אלו שהם נושאים את עיניו אליהם, נחשפים, ככה הם נכנסים הרבה יותר ללחץ ומבינים שהם, איך אני אומר את זה בשפה, הם נותנים גז בניוטרל. כן, דוד ארקבי כאן שואל אלי, האם זה החלק האחרון לפני נפילת החומה, מה שנקרא, החומה המשפטית, אתה יודע, כל מה שפועל נגד מדינת ישראל. זה עוד סדק, אני לא יודע אם זה החלק האחרון, אבל אנחנו נמצאים בתהליך ארוך מאוד. בתוך מערכה שאנחנו נצחים בת הקרבות, צריך לומר. נכון. מנצחים את הקרבות של עוד צדק ועוד צדק ועוד צדק. בסופו של דבר, החומה הזאת טיפול. היא לא יכולה, זה לא יכול להיות מצב אחר פשוט. כי ככל שנחשפות
העבירות במערכת המשפט, שיתוף הפעולה עם התקשורת, שיתוף הפעולה הדוק, צריך להדגיש את העניין הזה. הדיקטטורה המשפטית לא הייתה חיה בלי הדיקטטורה התקשורתית ושיתוף הפעולה בין שתי המערכות האלה, כי הדיקטטורה התקשורתית היא שכפץ לכל העבירות בתוך מערכת המשפט. רגע לפני שאנחנו נצא להפסקה, אני רק אקרא תגובה אחת שאני רוצה להתייחס אליה, ליזה אבו חצרה. היא כותבת אליי, בועז, אתה מדבר ישר בלי לעשות חשבון, כל הכבוד, ואני חייב להסביר לכם, אליזה, אנחנו לא שאנחנו לא עושים חשבון, אנחנו עושים חשבון. אנחנו עושים חשבון למדינת ישראל, ולארץ ישראל, ולמסורת ישראל, וליהודה ושומרון, ולחיילי צהל היקרים, לכולם. אנחנו לא עושים את זה, אנחנו באים מאהבה. לא מסינה, לא מכינה, לא משום דבר אחר. ואף, אף אנרכיסט לא יזיז אותנו מכאן, ומשום מקום שבו ערוץ 20 ידרך. משום מקום, הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. האולפן הפתוח, אנחנו חזרנו כאן, כיכר הבימה בתל אביב. הרעש ברקע שאתם שומעים, תתפלו או לא, ימין, לא שמאל. השמאל כאן נמצא כאן, הימין משתיק אותם, עם דגלים, עם דגלי ישראל. אין, דבר אחד שאני שם לב, אין כללות, אלי. אין כללות מהימין, הכל ברגוע, הכל דיבורים מהאחר. לעניין, מרימים להם לוויכוח, אתם רוצים תתווכחו. בצד השני, מושחת, מושחת, כל ה... שוחד מרמה, הפרת אמונים. כן, אין להם משהו אחר. למדו שיר סוף כן. סוף, למדו שיר. יהודה שרבני כאן, אם תרצו, בוא רגע אלינו. בסדר גמור. אני קודם כל שמח שאתם כאן עם הפרויקט, אבל תשמע, אני רוצה לומר לך דבר אחד לפני שתסביר לנו על הדבר הנפלא הזה שעשיתם. תראה, אנחנו מסתכלים, ובדיוק דיברנו בינינו, אני חג'בי וציפורי, הסתכלנו על האנרכיסטים מהשמאל, הגיל הממוצע שם מבוגרים פלוס, ואנחנו מסתכלים עליכם, הדור הצעיר, זה ההבדל כנראה של מה שקורה כאן. גדל כאן דור צעיר שידע את ישראל, מה שנקרא, ומבין כל מה שהולך כאן. תראה, את זה אני חייב להגיד שזה הודות לתנועת אם תרצו, התנועה שבה אני גדלתי לפחות ורכשתי את ההשכלה הציונית שלי ואהבה לעם ולמודדת ולשמירת החוק. וקצת על מה שאנחנו רואים פה, אתה יודע, מנחם בגין, זכרון לברכה, אמר משפט מאוד יפה, גם מובן מאליו, צריך שיאמר לפעמים. ולמה אני אומר את זה? כי תראה, מה כתוב בשלטים שלנו? מה הסלוגנים? שומרים על ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שומרים על ישראל, מתנגדים לאנרכיה. החולצות שלכם. נכון. שומר ישראל יהודית ודמוקרטית, נכון. אז תראה, כיום... שזה אני מבין, יצא בעקבות גם מה שקרה כאן אתמול. חד משמעית כך. אם נחזור אחורה איזה 4 חודשים, אז בהתחלה ההפגנות האלה התחילו בתור הסתה ואלימות נגד שוטרים, ואתה יודע, הפרה של ההנחיות של הבידוד ודברים כאלה, וזה הגיע למצב שאתמול כמה עשרות בריונים מהחולצות השחורות, הדגלים השחורים, סליחה, באו וסתמו פה את הפה לעיתונאים, לא משנה מאיזה... ניסו לסתום את הפה לעיתונאים, לא משנה מאיזה צד פוליטי הם, ועצרו שידור של כלי תקשורת במדינת ישראל, וכמובן, גם הדבר הזה עבר בשקט יחסי, ולא היה שום גינוי מצד לצד, הרי אם זה היה קורה לצד שני, אז כנראה המדינה פה הייתה... כן, ומאוד שלטים כאלה שלכם היום נתלו ברחבי הארץ. ובדיוק, ובעקבות זה אנחנו יצאנו היום במיני קמפיין, בכל מדינת ישראל, כל אזרח שרוצה שלט שכתוב עליו, שומרים על ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, שומרים על ישראל ומתנגדים לאנרכיה, פונה אלינו לתנועת אם תרצו, אנחנו מגיעים אל עבד הבית, מביאים לו שלט, מביאים לו דגל, הוא תולה את זה במרפסת שלו, וכך אנחנו יכולים להגביר את הנוכחות הציונית במדינת ישראל. עכשיו לא מתוכנן, אני מבקש ממך שתביא לנו ממש לדקה, דקה, 3, 4, 5 חבר'ה שלכם, שנשמע את הדור הצעיר קצת, או את החבר'ה שנמצאים כאן, שבאים לשמור על ארץ ישראל, איך תארגן אותם רגע, תביא לנו, אך אני אוהב באולפן הפתוח, הכל זורם לפי מה שהצופים שלנו ככה רוצים, רואים איזה בני נוער נפלאים, איזה צעירים נפלאים, אז אנחנו נראה לכם אותם, זה מה שאתם רוצים, תקבלו את העניין הזה, אנחנו רואים את בדיוק את מה שדיברנו עליו בהפסקה, הדור הצעיר, שגדל כאן, על ערכים, זה מדהים, הנה, אחד, כן, בואו, חברים, מסכות, יפה, כולם פה מסודרים. אהלן, מה השם? אני אבנס, נעים להכיר, ערב טוב. מאיכן אתה? אני מבת ים. מבת ים, בת ימי. וגם שמעתי מהם שהם באים להפגנה, ברגע שההנחיות ניתנות, אז הם מפסיקים ועושים, לא, אין פה אנרכיה. תשמע, דיברנו פה על הדור הצעיר שגדל על הדברים היפים האלה של ארץ ישראל. איך אתה מתחבר לכל זה? קודם כל, עשיתי עלייה בגיל 8. זאת אומרת, כבר שם דיברו איתנו על עלייה, הסוכנות היהודית עושה פעילויות עם
עם היהודים בכל העולם. כשהגעתי לפה, קודם כל אני ידעתי שאני מגיע למקום היחיד שמהווה מפלט ליהודי כל העולם, אחרי שכבר נשחטנו על ידי שלושה עמים שונים לאורך ההיסטוריה. ולראות את האנשים שמנסים לקחת את כל הזיקה היהודית ובכלל את האהבה לציונות מהמדינה הזאת, זה צורם לי, כי אין לנו עוד מקום אחר. כל פעם שאנחנו הולכים למקום אחר אנחנו נשחטים. כל הכבוד, באמת מרגש לשמוע את הדברים. בואו תזרימו לנו כאן עוד חבר'ה. חג'בי, מדהים, מדהים לראות את החבר'ה האלה, באמת. נפלאים, אחד אחרי השני. תראה, האידיאולוגיה נבחנת תמיד, תמיד תמיד, היא נבחנת תמיד בכמות הצעירים שתומכים בה, כי המבוגרים בסופו של יום מתבגרים ועושים את שלהם ועוברים לעולם הבא, אבל כשאנחנו נמצאים במצב כן. כזה שבו האידיאולוגיה... כן, אני רק יענה לאיציק זרקה שרוצה להיכנס, הוא לא נכנס לנו במסגרת של הטלוויזיה בגובה, זה לא הולך פה. בישיבה, אם הוא רוצה בבריכה, זה יהיה בסדר, מי איתנו? אני מאוד, אני שחר ויטונסקי, מהרצליה, מעצב. מעצב, אז יש גם בימין מעצבים וגרפיקאים. נכון, וגם סגן יושב ראש אגודת המעצבים. ואתה לא עושה, אצלך אני מן הסתם, אתה לא עושים הבחנות אם הוא משמאל או מימין. מי שטוב. כן, הם עושים, קצת עושים בעיות, אבל... כן. מה מביא אותך לכאן הערב? מה שעשו פה, זה כבר הוציא אותי פעם ראשונה מהבית, ומה שעשו לך, שאני עוקב אחריך הרבה, גרם לי לצאת מהבית. אני בשבילי, אני חושב שזה בעצם פרפור אחרון של כסיסה, ושבן אדם תובע, הוא מתחיל להשתולל. בגלל זה הם צועקים ומשתוללים, כי זה כבר הסוף שלהם, כבר לא נשאר הרבה. סוף של התפיסה המעוותת. אני יודע, תמיד שאני אומר שאני ימני, ואז הם באים אליי, אחר כך אומרים לי, סתם אמרת, נכון? אתה לא הגיוני, כאילו איך זה יכול להיות? אתה מעצב, לא מסתדר. כן, אתה עושה תואר שני, זה לא... טוב, אומרים, אתה יוצא דופן. אמרו, לא, אני לא יוצא דופן. חכה, מזל שאתה לא יותר צעיר, זה היה מתבטא גם בציונים. תודה רבה, באמת. יכול להיות שעכשיו לא ייתנו לי לעשות את הדוקטורט. אנחנו כאן, לא לדאוג. יתנו לך גם, יתנו לך. טוב, אלי, אתה רואה את החבר'ה? מדהימים, הנה, אחד אחרי השני. עוד, בואו, בואו, חברים, בואו, נתקתק. יש לנו זמן עד להפסקה, מהכן. מה השם? אני ממודיעין, שקוראים לי אייל, אייל קולין, ממודיעין. אייל קולין ממודיעין. המודיעין אמרו, יר שמאל, מה אתה עושה פה? המודיעין היא שמאל, אבל יש הרבה עוד אנשי ימין. כן. רק קצת פוחדים. פוחדים לדבר. אבל אני חושב שהימים האלה עוברים, אנחנו רואים מה קורה כאן, גם איתכם, שבכלל, אם תרצו, עבודה של אם תרצו היא... תמיד אני אומר, אם תרצו, אין זו אגדה, משם זה בא. נכון. באמת הדברים שהחבר'ה האלה עושים... מדהימים. מדהימים. ויש, אתה יודע, אפשר לעשות תוכניות רק איתם, כל יום, באמת, על הדברים הנפלאים האלה. אתה רואה את מה שקורה כאן. כשבאתי לכאן, שאלת אותי ברצינות אם אני שלם. זה לא הייתה בדיחה. ממש, בוא נגיד, אני פה כי ראיתי אתמול מה קרה לך. עכשיו, אני, בבנותיי, תואר ראשון חברה ורוח, שני, קידום נוער בסיכון, תעודת הוראה, היסטוריה. כשראיתי מה שקרה לך אתמול, אתה יודע מה נראיתי בעיניים שלי? עוד לא הייתי בחיים אז. בגדודי הפועל של שנות ה-50, אני ראיתי את זה מול העיניים, אמרתי, אני פה. יודע, אמר, באים, אמרתי, כן, אני מגיע. כי אם הגענו לזה, אם לזה הגענו, אז אין דמוקרטיה. וולטר אמר, משפט גדול, הוא אמר, אני שונא את דעותיך, אני אמות למען זכותך להגיד אותם. הוא דיבר על כל צבאות הקשת. זה יארג ובא לי יעבור, לזה אני פה. כי אין לי בעיה שמפגנים נגדנו, כולל דברים נוראים שאומרים, אבל ברגע שהם הסתמו את הפה פה, זה המקום שבו צריך לקום ולהגיד, יהרג ובא לי יעבור. כל הכבוד, בהחלט מדהים. תמשיכו, אנחנו איתכם, אתם לא לבד. אתם לא לבד, ואני מעריך שדעת לה, תראו גם פעילות של אם תרצו, של הדור היותר מבוגר, בקצוות אחרים של הארץ, ויהיה לזה פידבק למה שאתם עושים פה, אז תמשיכו, אנחנו לגמרי איתכם. תודה רבה שאתם... תודה רבה, תודה רבה. מי עוד איתנו כאן? בוא. קדימה, קדימה, חבר'ה, זה שידור עוד מעט נגמר, אותך אנחנו מכירים, תותח על, איש שעושה הרבה, ואתה יכול לתת קצת איזה בריף עליך. כן, אני מפורום נכי צה"ל למען ביטחון ישראל, הצטרפנו ליוזמה. תגיד את השם לכולם, שישמעו. לירן ברוך, בן 40. פעילות ענפה שאתה עושה, באמת, חשובה. תודה רבה, תודה רבה. אז כמו שאמרתי, בפורום נכי צה"ל למען ביטחון ישראל, אנחנו עוסקים בעיקר בהסברה, אנחנו נלחמים ב-BDS, כמו... אתה חלמת שאתה התחלת לתעסק בדברים האלה, שאתה תצטרך לבוא ולמחות על
אלימות נגד עיתונאים, אלימות נגד הימין, ניסיון לסתימת פיות. התקיפת עמדה אתמול וזה שעיקו אתכם וממש היה פה בבוקה ומבולקה, זה באמת הרגשתי הזדהות עצומה. גם חבר שלי שהיה אמור לבוא לפה פחד להתעמת עם האנרכיסטים כי יש לו פוסט טראומה והוא לא רוצה לריב באלימות. עכשיו בוא, אם כבר דיברת על הנושא הזה, כן, בחצי מילה, כי אנחנו רוצים להספיק את הפסקות אחד, כן. אנחנו רואים גורמים אנרכיסטים, אם זה גיא הירשפלד ואם זה כל החבר'ה האלה שבעצם מציקים לחיילי צה"ל, ואנחנו רואים אותם לצערי גם בהפגנות בבלפור וגם בהפגנות אחרות, ולצערי החבירה של השמאל הציוני עם גורמים אנרכיסטים זה יפגע רק בו וזה גול עצמי, ואנחנו רואים את זה, אם זה לאה צמל ואם זה גבי לסקי ואם זה כל החבר'ה כן. האלה. טוב, לירן, okay. תודה רבה, תמשיך בפעילות שלך, באמת אתה לבד רבה, שווה רבה. סדרה של כתבות, מה שהאיש הזה עושה ועובר, תודה רבה לך. תודה, מי עוד רבה. איתנו? לפני הפסקה, קדימה, הדור הצעיר, מה שמך? שלום, אני זיווה, נעים מאוד. נעים מאוד, זיווה מצרפת. כן. אני מדברת אנגלית. אנגלית, אוקיי. כן, I come from America, but I'm proud to be here. אני חשבתי צרפת, לא יודע למה. טוב, אוקיי. I know זיווה is Israeli, but I come from America, but now I'm very proud to be in Israel, both Jewish and democratic. You make Aliyah? I made Aliyah. Yeah, yeah. Yes, and you know, last night I wanted to speak with you because last night was the example of censorship and how the difference between the right and the left is that the right tells you how they feel, what they think, but the left tells you how you should feel. Yeah. And that's censorship. You came from America. Okay. You saw the peace process. What do you have to say about it? This is incredible, historic, monumentous news between the US, Bahrain, and Israel, and the UAE, of course. Incredible, and I'm proud to witness it here in Israel with everybody. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. טוב, חברים, זה אנחנו נצא להפסקה קלה. אחרי זה אנחנו נהיה גם עם פעילי, אם תרצו. ניקח ברשותך, אדוננו, הצלם את המצלמה, ונלך לחבר'ה של הימין שנמצאים כאן. אחרי הפסקה, הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. לימין, מה השקט הזה? מה קרה לכם? מה פתאום? אין לי סאונד, אין לי סאונד. תסדרו את הסאונד. בועז, יותר, אתה לא צריך לפחד. יש סאונד, אוקיי. אנחנו פה איתך, בועז. אף אחד לא גבר. כי הם לא גברים, הם נמושות. הם מחפשים שאתה נמוך. אבל סליחה כרגע. אל תהיה אנרכיסט. סליחה. אבל הם שכחו שאתה קרטיסט. למדנו ביחד בגינות סחר ובינה. אני רוצה להגיד לך דבר אחד באמת. היום אצלנו, באזור, אבא ושתי ילדים נהרגו מהקורונה, מתו מהקורונה. המשפחה מרוסקת. חשבנו שהיום זה ייגמר, אבל אני רואה שהסיוט הזה לא נגמר. אני מקווה מאוד, אנחנו קוראים לך אדון מנדלבליט. המצב שלנו גרוע, אנשים פה מתים, תתעוררו על החיים שלכם. אין פה משחק. מבחינתנו, אתם אשמים לכל אלה שמתים מהקורונה. אנחנו קוראים לכם, אנחנו חרדים לאנשים, אנחנו חרדים למה שקורה לנו. חברה טובה שלי כרגע נמצאת באסף הרופא, בקריסת מערכות, במצב מאוד קשה מהקורונה. אני באמת חרדה לכל מה שקורה לעם ישראל. בבקשה ממכם, תתעוררו, העם בסכנה גדולה. אנחנו במלחמה. כן, אני חושב שהדברים ש... אני חושב שהדברים שהיא אמרה, זה הדברים הכי חשובים שאנחנו שומעים בתקופה האחרונה. רמי, כן, בקצר. אתה גם חטפת מכות. אני מתפלא קודם כל שכולם רואים את האלימות של השמאל, האנרכיסטים האלה, וגם לגבי מנדלבליט. איך ייתכן שהבן אדם הזה מעכב את החוקים למנוע את הביזיון הזה של הפגנות של עשרות אלפים, שהם נהפכו להיות מחבלים מתאבדים של קורונה, מדביקים את עצמם ומדביקים אחרים, והפוסטים שלהם מראים את זה, שהם אומרים, אנחנו נפיל את ביבי גם בעד אלפי הרוגים בארץ ישראל ממחלת הקורונה, דהיינו זה אנשים ערב רב בארצנו, כבר הם מתנהגים כערב רב בארצנו, הורסים לנו כל חלקה טובה במדינת ישראל, יש פה דמוקרטיה, והם
נותנים גיבוי לדיקטטור, שנהפך לנו דיקטטור. אתמול עבר חוק סוף סוף שמונע את ההפגנות האלה בכנסת, והוא פתאום מכניס כל מיני תקנות, כל פעם מכניס מקלות בגלגלים למנוע את ההפגנות הבזויות האלה שמפיצות את המחלה והורגות והורסות משפחות בעם ישראל. אנחנו משלמים מחיר דמים. זה פיגועי טרור מקורונה. אני קורא להם פיגועי טרור. הרי הם תמכו בטרור הפלסטיני ובאוטובוסים מתפוצצים, והיום הם תומכים בהפצת הקורונה והשמדת מדינת ישראל ונזק בחיי אדם. כן. רמי, דברים בהחלט קשים שרמי אומר. רמי גם עבר אלימות. אלימות קשה. בוריס, אני קופץ אליך. תשמעו, דבר מאוד מעניין. אמרו לנו היום גם במשטרה שיגיעו לכאן אנרכיסטים ויהיה בלגן ויהיה זה, ואנחנו לא חוששים, אנחנו באים. אבל תראו איזה שקט. מה קרה? הגעתם, הם ברחו? כנראה, אני לא יודע. האמת שאני בחיים לא הייתי יוצא מהבית היום בשעה כזאת. אם לא הייתי יודע שבאמת יש פה סכנה שעוד פעם יבואו לפה אנרכיסטים בריונים ויסכנו את השידור של הערוץ היחיד שיש לנו. זה בעצם הנשמת החמצן שלנו שיש לנו לימנים היום, לאנשי המחנה הלאומי. ומה שאני ראיתי אתמול, אני נחרדתי מזה, זה פשוט מחזה שאי אפשר לדמיין. ואגב, שקט ודממה בתקשורת המיינסטרים. אני לא ראיתי שום שידורים חוזרים, שום גינויים כאלה שכאילו... מיינסטרים לשעבר, חביבי. הזמנים השתנו. נכון, הזמנים השתנו. אני בדיוק מה שאמרתי היום לאנרכיסטים האלה, שבאו פה קומץ היום, אמרתי, אתם שייכים לעבר, אתם שייכים לעבר. אתם מופעלים על ידי המושחתים האמיתיים, אולי אלה שעדיין מקבלים פנסיות תקציביות וחיים על תקציב שלנו, על המיסים שלנו. אבל אתם הספסוף המוסד, שאתם גם לא חכמים, אתם לא מבינים שאתם לא בצד הנכון של ההיסטוריה. המטוס של מדינת ישראל ממריא איתכם או בלעדכם, ואתם עזבו על הכנף, זה מה שאתם. ואתם באמת מסכנים כרגע את עצמכם קודם כל ואת כלל הציבור, אתם מעבירים מחלות. בוריס אפליצ'וק, אנחנו גם אחר כך נדבר בהמשך כאן עם ציפורי וחג'בי ככל שנספיק, גם על הנושא של יד בנארי, אתה נמצא שם כל הזמן. ישראל, אתה המתעד הלאומי, אפשר לומר, לא? המתעד הלאומי, כן. אז אתמול הלכתי להפגנה שלהם בכנסת, ליד הכנסת, נכנסתי, התחלתי לשאול שם שאלות איזה בחור. אחרי 3 דקות הם קלטו אותי מ-20 מטר. שנייה. מ-20 מטר הם קלטו אותי וכבר התחילו לרדוף אחריי. ויום לפני, גם לפני זה, כמה הפגנות כבר שהם מרביצים, תוקפים. באמת, גם קיבלתי מכות בראש. מישהו בא אליי עם זמבורה ליד האוזן ופשוט ספר לידי איזה 2 דקות ככה, וזה מתועד, הכל מתועד. תיעדתי גם איך שהם תוקפים את חברת כנסת אסנת מרק. אתה רוצה... אוקיי, תיעדתי איך הם תוקפים את אסנת מרק, הם מכחישים את זה, זה לא היה תקיפה, זה לא זה. מי שראה את הדבר הזה המזדעזע. פשוט היא יצאה, והם כמו עדר מוכי כלבת, רודפים אחריה, מפילים גדרות, משתוללים בצורה מטורפת, וכל זה... ואחרי זה כשאני מעלה את זה, אז הם אומרים לי, לא רואים פה אלימות, כן רואים פה אלימות. אז אני הייתי שם, ראיתי אלימות, והם מוזמנים לבוא, אני אסביר לכל אחד. ישראל, תודה שמעדכן תמיד, כן, כן. אני רוצה להגיד לכם, חברים, אחרי מה שראינו שאתמול, שתקפו פה את ערוץ 20, שזה הערוץ השופר שלנו, של כל אנשי הימין, אני לא מסתכל על ערוץ 11, 12 ו-13, שהם התשקורת של השמאל, שהם מגויסים והם מפיקים את האירועים. אנחנו באנו לפה, היו פה כמה בודדים של אנרכיסטים, ניסו פה לעשות פרובוקציה, ובאמת לא נתנו להם את האפשרות, ואנחנו נלך עם בועז גולן, באש ובמים, לכל מקום. אנחנו הולכים עם עם ישראל, לא עם בועז, עם עם ישראל. מסר אחד למנדלבליט. אתמול אחרי שראיתי מה שקרה פה... מה השם? עופר. אתמול אחרי שמה שראיתי מה שקרה פה אתמול, אני באתי היום לפה ולהגיד לאנרכיסטים האלה, לשמאלנים, כן, שנגמרו המשחקים. זהו, אני פה כמו מראה להגיד להם את האמת בפרצוף, בלי אלימות, בלי מכות. אני פה להגיד להם את האמת בפרצוף, שהם צבועים, הם מוסר כפול, הם בזויים, ואין לי שום כבוד אליהם בהתנהגות שלהם. זה הכל. הם הגיעו... כן. טוב, איפה איציק? איציק רצה, איפה איציק? שפי פז איתנו פה, שפי. שפי. טוב, אנחנו שומעים כאן
שומעים כאן, כן, אלן. הכי חמור, אלן. מה השם? שאולי. כן, שאולי. הדבר הכי חמור שקרה, שהם עוברים את הקווים האדומים, מה שהם עשו לחייל ולשוטרת אתמול, השתי בחורות האלה, שתי נשים האלה, אני חושב שזה עבר את כל הקווים האדומים. זה בדיוק מראה מה שהם רוצים לעשות. אנחנו לא נהיה עבדים שלהם, אנחנו לא נהיה שפוטים שלהם. הם מוזמנים מתי שהם רוצים למקום אחד, לקלפי. לקלפי הם מוזמנים מתי שהם רוצים, עכשיו, בעוד חודש, בעוד חודשיים, בעוד שנה, מתי שהם רוצים. שמה אנחנו נבחר את ראש הממשלה שלנו. אנחנו נתמוך בו, נתמוך בך, לא ניתן לאף אחד לגעת בך, או לגעת במישהו מהימנים. אנחנו לא אלימים. שפי. אנחנו באים בטוב, אבל מישהו צריך להגיד מילה על מה שהם עשו אתמול לחייל ולשוטרת. זה לא יכול לעבור בשקט. תגידי, שפי, אנרכיסטים האלה שבאו כאן אתמול לתקוף אותה, תקפו, באו ותקפו. וניסו גם היום, לא הצליחו בגלל שאתם נמצאים כאן. הם גם הפגינו נגד המסתננים פה? ברור, זה תמיד אותם אנשים. זה תמיד, זה פחות יותר אותם פרצופים תמיד. אבל זה לא היה נושא היום, אבל זה גם לא נושא שלכם. תראי לי, מתי נחזיר את המנה? תגיד לי עכשיו, אני נצא את ההזדמנות ואל תכעס אליי. מה קורה? למה אנחנו ממשיכים להיות מופקרים? למה אנחנו ממשיכים להיות מופקרים? למה אף אחד לא מדבר על המסתננים? רגע! למה אף אחד לא מדבר על המסתננים? למה לא עושים שום דבר? למה לא... כאילו, כלום. כלום, נתנו להם רשת ביטחון, נתנו להם כסף. הם חוגים. ראית מה שקרה ביום כיפור? ראית את התמונות שאני שידרתי ביום כיפור? הלכתי ברחובות, חיפשתי יהודים. כאילו, מה יהיה? אנחנו ימין, אנחנו כולנו ימין, אנחנו כולנו נגד הרדיפות, אנחנו כולנו נגד המשפטים, אנחנו כולנו נגד המלחמה של השמאל נגד הדמוקרטיה. ממש, ממש, אל תזכיר אותה. טוב, אנחנו פה לא באנו להתווכח פה, חבר'ה. אנחנו עדיין שמה, לא מעניין אותי בכנסת, אנחנו שמה, חברי כנסת לא מגיעים, חברי כנסת לא מדברים, חברי כנסת לא מדברים. ראש הממשלה לא מדבר, מבטיח לנו הבטחות. את יודעת, אני מכנה אותם לא מעט דגים, דגים, דגים. הרבה דברים לא עושים. הרבה דברים לא עושים, והגיע הזמן שיעשו. שפי, תודה רבה. חברים, אנחנו כאן רואים כאן את האימות עדיין קטן שיש במעט האנרכיסטים שעוד נשארו כאן. זה הסיפור. ורגע לפני שאנחנו, רגע לפני שאנחנו נצא להפסקה, רגע לפני שאנחנו נצא להפסקה, גם את הגעת, אם תרצו, שם? קרין יוסף. אני מכיר, כבר היית אצלנו בתוכנית פעם אחת. קרין, הגעת לכאן עם החבר'ה של אם תרצו, עם החולצות, עם האמירה, וגם לבוא ולומר בשורה התחתונה, לא מוכנים לקבל אלימות. נכון מאוד, אחרי שראיתי את הסרטון שצפיתי בו אתמול, מה שקרה, הזדעזעתי מאוד, באמת, זה לא ייתכן שדבר כזה קורה אצלנו. כתוב להם על החולצות מנותקים, נמאסתם? נראה לי שהם המנותקים היחידים שיש פה, כי אנשים מתים פה ביום יום, ואנשים חולים, ואנשים מבוגרים לא מסוגלים, לא מסוגלים לחיות את ה... לשרוד את המחלה הנוראית הזאת. ודבר היחידי שיש לי להגיד, ולא מעניתי פוליטיקה, לא כלום, זה שצריך לשמור על ההנחיות, ויהיה זמן להפגנות ולכל הדברים האלה, בבקשה, תשמרו על ההנחיות, זה הדבר היחידי שיש לי להגיד. כל הכבוד, קרין, תודה רבה, תודה רבה באמת לחבר'ה כאן. אנחנו חברים, עדיין כאן, נדון בנושאים המעניינים, הפסקה אחרונה, אנחנו מיד חוזרים כאן לכיכר רבים, התל אביב, תל אביב שלנו, מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חברים, חזרנו כאן לחלק האחרון של התוכנית תל אביב, כיכר הבימה. אתמול היה כאן אחרת בשעה קצת יותר מוקדמת, גם בשעה הזאת האמת. גם בשעה הזאת תקפו אותנו כאן אנרכיסטים שמאלנים, היום הגיעו לכאן עשרות פעילי ימין כדי לומר להם עד כאן, אנחנו לא מוכנים לקבל את הדברים האלה. גם אנחנו אמרנו את האמירה הזאת אתמול במהלך השידור, המשכנו לשדר למרות ההתקפה, המפיק היה לרצפה חטף ביתות, אני עם אגרוף ועוד דברים. לא היה נעים כל מה שעברנו כאן. אלי, כן. כשהיינו אצל ה... אני חייב אבל להגיד משהו, כן. על המשפט הנהדר שאמרה הנערה הנהדרת הזאת שעושה עלייה מארצות הברית. היא אמרה זיווה. משפט כל כך זיווה, כל כך חכם וכל כך צודק. היא אמרה, הימין אומר מה הוא מרגיש, השמאל אומר לו מה להרגיש. כלומר, וזה כבר הסתיים, העניין של הכפייה המחשבתית הזאת. וראינו פה חבורה
נהדרת של מלך הארץ, של אנשים דעתניים, מנומקים, רהוטים, ומה הם מוצגים בתקשורת? כביביסטים, כאיזה עדר נבער, ידע אדיר יש לכל אחד מהם. קל דעת, מוסת, מקריא דף מסרים. זו התדמית של האנשים הנהדרים הזו, אבל אתה יודע, זו הכפייה המחשבתית חלפה מהעולם. כן, צודק. כן, אני אמרתי את זה שהצעירים, החיות של המפלגה נמדדת, החיות של האידיאולוגיה נמדדת בצעירים. ואנחנו רואים את הצעירים האלו, ואנחנו רואים שגם הצעירים האלו, אמנם קצת, אבל גם הצעירים האלו, כאילו שואלים אותם בפליאה, מה אתה ימני? לא, נכון, זה לא באמת, נכון? אז אנחנו מגלים לאט לאט, אנחנו יודעים את זה הרבה זמן, אבל עם ישראל צריך להבין שהצעירים, הם באידיאולוגיה הימנית, הם מבינים את ארץ, את החשיבות של ארץ ישראל, של עם ישראל, של תורת ישראל, ורואים את הדברים האלו פה, מי שהיה רואה את המצלמות, רואה את מי שבא מהצד השמאלי המפה, של המפה להפגין, זה אנשים אנרכיסטים, זה אנשים מבוגרים, זה אנשים עזועים, ושהייתי מצפה אגב, הם מבוגרים כאלו שעל פי הוראות הקורונה ישבו וישמרו על עצמם בבית, והם מוכנים לסכן את חייהם, והכל על מנת לנסות, לא לסתום, כי הם לא יצליחו לסתום לנו את הפה, לנסות לסתום לנו את הפיות. כן, טוב, בוא נעשה קפיצה, מה ששאלו אותנו שם, כל הפ... מה קוראים ליד בנארי ומה קוראים ליד בנארי. תעשה לנו ככה סדר. כן, ליד בנארי, הדבר האחרון שקרה, שהוגש אתמול דוח של דוד רוזן, בעקבות תלונה שהוגשה אליו, על כל העניינים של ליד בנארי. הוא כמובן אמר שהוא לא יכול להתערב, כי יש כרגע הליך פלילי של חקירה, בדיקה של עיריית ראש העין, שאנחנו לא יודעים מה קורה איתו משום מה, כי אין שקיפות. אבל בדוח הזה הייתה הגרסה המלאה בפעם הראשונה של ליאת בנארי לכל האירועים. ומה היא אומרת? היא אומרת, כן, היו עבירות בנייה. היא אומרת, היו דברים מסוימים בבנייה, בבנייה, בתוך הדירה, וגם הפיצול נעשה שלא לפני, שלא לפי היתר, או לפני קבלת היתר, והיא מצרה על כך. ואם היא הייתה מטפלת בעניינים האלה, באופן אישי, זה לא היה קורה. כלומר, היא מגלגלת את האחריות לבעלה. עכשיו, מה עוד קרה? היא לקחה חוות, לא היא, בעלה לקח חוות דעת מהמשנה ליועץ המשפטי לשעבר, עורכת הדין דנה, דנה משהו, לא זוכר כרגע, שאומרת שהעבירות הן ברף הנמוך. פתאום בעלה מצא משנה ליועצת המשפטית לממשלה, כן, שקובעת באופן מקרי שהעבירות הן ברף נמוך או נמוך מאוד, ולכן היא מצרה על זה, אבל זה נמוך, ואתה יודע, צריך להמשיך עליו. ממנדל בית השעה, הרף הנמוך הזה נתפס. כן. כן, כולם שם עם רף נמוך. עבריינים ברף הנמוך. איך אני מגדיר? גנבים קטנים. אני אומר, אתה יודע, עכשיו דוד רוזן מדגיש, וזה לזכותו יאמר, כי הוא בדרך כלל מלבין את כל... כן, אבל זה גם מריחה, גם דוד רוזן שם נגוע בניגוד עניינים, צריך לומר את האמת, הכל מחור. הוא אומר דבר כזה מאוד פשוט, ולגבי ליאת בנארי, הוא אומר, משרתי ציבור חייבים להקפיד על קלה כחמורה, גם בעניינים שלא קשורים למשרתם הציבורית. והוא אומר למנדלבליט, אתה חייב להשמיע את דעתך. אז נכון שזה, אתה יודע, זה פטפוטים, והם יעבירו את זה הלאה, אבל מהרוח של הדוח שלו עולה, בצורה הכי ברורה, היא עברה עבירות, היא מנסה להתחמק מזה, להגלגל את זה לבעלה, ובוא נראה מה יקרה, אתה יודע, אני אם נשים לטייח את כל הסיפור תראה, הזה. תראה, אני רוצה כן. לשים דגש משהו על הפרדוקס שבין פסיקת בית המשפט לאורך כל המקרים של העבירות בנייה לבין המונח הזה שהעבירות הן ברף הנמוך. אני מזכיר לצופים שבתי המשפט קבעו, ובית משפט העליון קבע שהעבירות תכנון ובנייה היא עבירה חמורה שהן לדוש אותה בעקב, ואי אפשר לומר על עבירה כזו שהיא ברף הנמוך, ולכן אני לא יודע מי נתנה את אותה חוות דעת, אבל חוות הדעת הזו היא בניגוד להנחיות. שרי דנה. היא בניגוד, כן. בניגוד לפסיקת בית המשפט העליון שאומר שעבירות בנייה... אתה אומר דנה זה ישר דנה זילבר, אז עשה לנו ככה. שעבירות הבנייה הם רעה חולה. עכשיו צריך להבין עוד נקודה. צריך להבין שרובם של כתבי האישום שמוגשים כנגד אזרחים במדינת ישראל בעבירות תכנון ובנייה, מוגשים גם לאחר שהם קיבלו יותר. העבירה בוצעה,
הוא קיבל יותר כל פסק דין, כל גזר דין שניתן כנגד אזרח, סיומו של גזר הדין בעבירות תכנון ובנייה הוא כך, יינתן צו הריסה תוך איקס זמן, אלא אם יינתן היתר כדין. זאת אומרת, העובדה שבדיעבד ניתן היתר כדין, זה לא ממעיט מהעבירה שביצעה בן ארי. אני רוצה להגיד, יש לי הצעה. נניח, וזה הולך לכיוון הזה, שיוחלט בסופו של דבר לא להגיש כתב אישום נגד, כמו ששפטל חזה, כתב אישום נגד ליעד בן ארי. אני מציע לכל מי שעבר עבירת בנייה דומה לזו של בן ארי, לבוא ולהגיד, ולהגיד, אני מצר על כך, זו עבירה ברף הנמוך. אני מציע לכל מי שחטף גם, לבקש חזרה. גם מוכרת, נכון, רק אקטיב, ולהגיד, אם הייתי מטפל בזה אישית, זה לא היה קורה. תגידו ככה, וזהו. זה יש תקדים עכשיו, יש תקדים, תקדים בן ארי. פשוט מאוד. ויהיו עוד כמה תקדימים כנראה אותו. עוד כל מיני תקדימים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך, דברים שאתה עובד עליהם, דברים שאנחנו עובדים עליהם. תאמר לי, תייחסת משהו לחקירות של נתניהו. כן. תראה, יש מסכת של טיוח והסתרה שנחשפת כמעט מדי שבוע. מה קרה השבוע? פרקליטי אלוביץ' הגישו עוד איזשהו בקשה לבית המשפט, בנוגע לסעיף 74, שזה גילוי חומרי חקירה. ואז מה התברר? התברר שהם דרשו את החומרים של חמשת הטלפונים של אילן ישוע, עד הראשון. והפרקליטות אמרה להם, החזרנו אותם. החזרנו אותם לאילן ישוע. אתמול הם מקבלים במקרה מכתב שאומר, סליחה, טעינו, נשאר לנו טלפון אחד. בבדיקה נוספת, פתאום טלפון אחד נשאר אצלנו, ויש שם מיילים, שבין ישוע למשטרה שהוא העביר הקלטות שלא מסרנו לכם ואנחנו נמסור לכם את זה פתאום, זה לא יאמן. אתה יודע, כל שבוע אתה מגלה איך הפרקליטות מסתירה חומרי חקירה מהותיים. איך התיקים האלה תפורים, זו השורה התחתונה. אני רוצה להקריא לכם רגע לפני הסוף הודעה של משטרת ישראל כרגע, סמי שהוא דובר מרחב ירקון, עם ההודעה הזאת. בשעות האחרונות התקיימה תהלוכת מפגינים לא חוקית, ללא תיאום, ללא אישור משטרה, על אף שמדובר בתהלוכה לא חוקית, המשטרה גילתה איפוק ואפשרה את קיום התהלוכה. הפתחה את משתתפיה ולוותה אותם לאורך ציר התהלוכה. המשטרה פעלה למזר את הפגיעה בציבור והסיטה את התנועה לדרכים חלופיות. עכשיו שימו לב, במהלך האירוע חלק ממשתתפי התהלוכה הפרו את הסדר הציבורי באופן בוטה וכן הפריעו לשוטרים במילוי תפקידם ואף תקפו אחדים מהשוטרים. מה שראינו כאן אתמול, עכשיו קרה כאן לא רחוק מכאן. בשלב הזה המשטרה עצרה שני חשודים בגין תקיפת שוטרים והפרעה במילוי תפקידם. שני החשודים יובאו לתחנת המשטרה לצורך חקירתם. נזכיר כי גם אתמול ארבעה עוקבו לחקירה, שניים, לא, כל הארבעה קיבלו 15 יום לא להיכנס לעיר תל אביב, ועוד 30 יום לא להיות בקשר עם המעורבים. זה על מה שהיה היום. אתמול, היום שוב תוקפים שוטרים. מתי זה יעצר במשפט אחרון? מתי זה יעצר? שוטרים תוקפים כאן, אז מה נשאר כבר? שבתי המשפט וגם המשטרה במידה מסוימת יפסיקו לגלות סלחנות לאותם איזה כתבי אישום, כנסות כבדים. זה הרתעה. פשוט מאוד. חג'בי, אני יכול להגיד... אני יכול להגיד שאם זה היה הלקוחות שלך, גבעות וכאלה תוקפים, כבר היו על הרצפה, אזוקים ויושבים הרבה זמן. גם אם היו משוחררים, לא משוחררים ל-15 ימים, הרחקות של חצי שנה, 3 חודשים, 4 חודשים. גם אם גרים במקום. גם אם גרים במקום, אני רוצה להגיד משהו. במשפט, כן. זה יעצר, ואני מקווה שלא נגיע למצב הזה, אבל זה יעצר כשיקרה משהו חמור לאחד מהשוטרים. הנה, אנחנו רואים לראות מאחורינו עוד אנרכיסטי, תראה. זורקת כן, זורקים את המחסומים רגע שיש, לפני שנסיים הנה השוטרים, השוטרים שם אנרכיסטית מעיפה את המחסומים של המשטרה ליד כל השוטרים כאן לא מעניין אותה, אין בהם פחד עכשיו אני יכול, להגיד, פחד. אני יכול להגיד לך שזה עבירה כשל העצמה זו עבירה זה עבירה כשל העצמה זה הם, הם, והם יכולים לעכב אותה, ואני מקווה הנה, אני רואה שכנראה שמה, תפס אותה, ואני כנראה מורכבת שמה, זו שאיף את המחסומים של המשטרה. ראיתם בשידור חי, איך אנרכיסטים עובדים? בדיוק, שידור חי. פשוט כך, בלי עריכות, בלי עריכות וסיפורים. שידור חי. זהו, חברים, עד כאן בימים ה... תודה רבה, אלי ציפורי. תודה רבה, חג'בי. תודה לכל מי שהיה כאן, וגם לחבר'ה בקונטרול בירושלים.